חברת תעלי מאגדת את יוצרי הקולנוע והטלוויזיה מול הזכייניות וגופי השידור לשמירה על גובה התמלוגים להם הם זכאים ועל גבייתם. הזכייניות קשת ורשת וספקית הסלולר אורנג' פנו לממונה על ההגבלים העסקיים בבקשה להכריז על תעלי כמונופול, מהלך שעלול לחסלה. העניין הגיע לפתחו של בית המשפט עם המלצת הממונה על ההגבלים העסקיים לקבל את עמדת הזכייניות. היוצרים מצידם הצביעו כי ללא טלי אין לאנשי התעשייה יכולת להתמודד מול בעלי ההון. איך זה היה לפני שטלי בעצם התארגנו? קיבלנו משהו לא ברור מאקום, לא הייתה שם שקיפות. היינו איכשהו תת קבוצה נחותה באקום. ועזבנו, אף אחד לא מתאשר מהתמלוגים האלו, אבל זה כן השלמת הכנסה. אני לילדים שלי אגידו, לכו תהיו מנכלים, חבר'ה, לא ליצור, לא להיות יצרניים, לא להיות יוצרים. הזכיינים וגופי השידור והמפיקים ידעו שבלי לחתום על סעיף תעלי אין חוזה. השבוע יוצרי הטלוויזיה השתתפו בכנס לקידום הצעת חוק התמלוגים שהתקיים בכנסת. החוק צפוי להגן על היצירה המקורית בקולנוע והטלוויזיה כמו בתעשיית המוזיקה. שרת התרבות מהרה לשגר מכתב לממונה, בו היא הביעה את תמיכתה במאבק היוצרים. בתור יוצר בודד, אין לך כוח. אתה מפחד שישרפו אותך, אתה מפחד להסתכסך. כל פעם עושים לנו נחס. יוצרות נשים בתחום הטלוויזיה יש. מה שחסר זה בתחום הקולנוע. אני כיוצרת טלוויזיה, בעיקר טלוויזיה לילדים, ברגע שיש לי הפוגות מכתיבה, אני מיד מנצלת אותם לכתיבה קולנועית או אמנותית יותר. מה שטלי מאפשרת לי זה בדיוק את ההפוגות האלה. למה יש רק ממונה להגבלים אחד? מה זה המונופול הזה? צריך תחרות. לא רק שגופי השידור מציגים ריאליטי ממוחזר כיצירה ישראלית מקורית, אלא הם גם מנסים לגזול את כספיהם של היוצרים.